השמש אין מוח, אמר לי ידיד בטלפון, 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 שניצב במרחק 20 מטר מהשמש, שמש. לכל דבר יש מוח, אמרתי לידיד בטלפון, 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 שניצב במרחק 10 מטר מהשמש, שמש. ידיד בטלפון, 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 שניצב במרחק 5 מטר מהשמש, שמש. ולא אמרתי כלום. בטלפון, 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 שניצב בתוך השמש. שתקתי ולא אמרתי כלום. תודה. זה מאוד קל להרגיש את השמש קופחת עליי מן המנורות האלה. קיבלתי הרבה השראה. שי, תודה.
ועכשיו אנחנו נצא להפסקה קצרה, אז תשתו קצת יין לזכרו של חזי, ונחזור אליכם בקרוב עם שירים חדשים, מחולות, הקראות וחתיכים וחתיכות.